לצבא יש שפה משלו, אולי זה לא עברית, אבל זוהי השפה היומיומית, תדריך למתגייס. בוקר טוב יא אחי, איך הולך? חיובי ביותר, קיבלתי זמון לקרוא קצינים. איזה מורל, מבין בך מה זה אומר? שהפזם שלך מהיום במינוס של שנה, בזמן שאני אקייש במזרח הרחוק. אתה תתזז על הג'בלו ותחלום על האזרחות. קטן עליי אחי. אתה יודע שמאז ומתמיד הייתי מחור רציני, אז הגיע הזמן ליישם את זה. פה זה צבא, לא... שגר בצריף רעוע, יש מי שוכן בתוך ארמון, שלישי יש לו שיכון קבוע, ולרביעי באדון דלפון. אך מה יש כאן להתווכח? יש שיכון דומה לזה, גם לא שילמנו דמי מפתח, ועוד ביקשו שלא נצא. משלתי ותשאלי לילות קירות, יא מטבחים, יא מיטתי וכוכבים כמנורות. נכון שאין בו לוקסוס רב, והחימום היחידי הוא חום, הלב ושקרב. המשלתי בתל אביב עכשיו קולנוע ונערות בשלל צבעים, ואנו כאן שוכבים בלי נוע ומציצים בכוכבים. אחד זוכר את אבא אמא, ספק נרדם ספק עוזר, שני חולם על רות אורינה ומחבק את הרובה. ותשאלי לילות קירות, יא מטבחים, יא מיטתי וכוכבים כמנורות. נכון שאין בו לוקסוס רב, והחימום היחידי הוא חום, הלב ושקרב. המשלתי לא במרכז עומד ביתנו, דומה לבור עולים לונה, ויש שיכון יפה ממנו, אך הוא שומר על השכונה. על כן אוהבינו, ונחזיק בחוזק יד, כי זאת לדעת בזמננו, בונים בתים בזכות משנה. יא
100 שנים חלפו מאז, 100 שנים ממש, וכבר נוספו מילים רבות, נכתב מילון חדש. בעברית כבר מדברים, בבית וברחוב. מיום ליום, בכל מקום, יוצרים מילים לרוב. כי לא רק ועד הלשון ולא רק המומחים, את המילים החדשות קובעים ומחליטים. אלא כולנו כל העם יוצרים את השפה, והלשון היא של כולנו, עברית שפה יפה. הוא הניוואן, הוא קם בבוקר, קופץ לשורטס וזיט בחוץ בג'וגינג כמו כולם. הוא הניוואן, שאשתו בינתיים מלבישה את הבייביז טי-שירטס, מנילה קיקרס, מכילה קוטג' ומשקה שוקו. ועד שהקרייזי יחזור, היא שמה את הטוסטרל און. וכשהוא חוזר, הם מתיישבים לברקפסט על קפה ספלנדיד וקרייקרס. ואנחנו לא מספיקים לומר ג'ק רובינזון, והוא כבר בתוך הג'אם טראפיק, קדימה לדאונטאון. והיא בינתיים מתחילה to run the machinery. המיקסר, הבלנדר והשטינקר. זה הכלב שיצא החוצה. והוא, אחרי שחיסל 232 ועבר לקנט, מלבורו זה לא הקאפ אוף טי שלו, מרביץ איזה long distance call אחד לאח במיימי ושתיים לברוקר, והולך to commit suicide בערימת הפיילס. Listen, you'll be surprised. I like it. ואיפה היא? איפה? במינימרקט? לא. בסופרמרקט? לא, לא. בהיפרמרקט? No, no, no. I tell you איפה. בדרקסטור. מי אם לא היא, תקנה לה מכנסי בגי ואיטליאן בוטס לליידי. או בשבילו מה? איזה בלייזר או אפטר שייב. ומה עם היאנג בוי שלנו? מה? עוד 6 קסטות? For God's sake. גם וידאו, גם סטריאו, גם טייפ. You exaggerated, my boy. My foot! מזל שיש פה פוטושופ. קליק, יש פוטו לפספורט. גש. הניהו עושים בוקינג לצ'ארטר בואינג 707 וזיט לאמריקה. אבל מה? כאן בארץ יש לנו הכל. You know, יש פאבס, יש נייט קלאבס, יש קוליסאום, יש המון דיסקו. ואפשר לנוח על דרינקס, או סתם להישאר את הום. יש טבעי יש רוד סטיוארט יש אוליביה ניוטון ג'ון יש ביט, יש פאנק, יש הכל. רק שלא יגידו שזה לא מה שהיה פעם. איך אני אומר? היום יש פי 1000 יותר מפעם. מה יש לדבר? No complain. אני לגמרי happy. ומי שלא, שירד לו לאמריקה. אני נשאר כאן. אני ישראלי. היום השיר שלנו יוצא מתוך הלב, כמו דמעה יתומה מליבי הכואב. ילד מצא קרן אור לחייו, שעוטפת אותו ושומרת עליו. בנים יפים התגשמו החלומות, נשיר לכם כי אתם לא לבד.
ייגשמו החלומות, עם המילים שאמרנו נוכל לשנות. ילד כזה שחיכה לתקווה, בחיקו של השיר עוד ימצא אהבה. אז בוא עכשיו ספר לי את כל המילים, וביחד נלך עוד באלפי שבילים. אולי נגיע רחוק, נגלה את האור, נשחק עם הזרם מבלי לחזור. עם אחד עם שיר אחד, המנגינה לעולם תישאר. עם אחד עם שיר אחד, נשאיר לכם כי אתם לא לבד. כולנו ביחד למען כולם, בתקווה שנגיע וישמע העולם. עם אחד עם שיר אחד, עם אחד עם שיר אחד, המנגינה לעולם תישאר. עם אחד עם שיר אחד, נשאיר לכם כי אתם לא לבד. כולנו ביחד למען כולם, בתקווה שנגיע וישמע העולם. עם אחד עם שיר אחד. לפני שנפרדים, צריכים לעוד דקה, היד אינה ריקה, שולחים עוד נשיקה, שלא שוכחים בין ידידים. לפני שנפרדים, בזמן כיבוי אורות, דולקות בין השורות, עיניים מדברות, שלא שוכחים בין ידידים. ולכן שהמסך ירד, אנחנו ניפרד עד הפעם הבאה, רק עד הפעם הבאה. ולכן שהמסך ירד, אנחנו ניפרד עד הפעם הבאה, רק עד הפעם לפני שנפרדים, חובקים זרת פרחים, אחד עם המוחים וכמה חיוכים, שלא שוכחים בין ידידים. לפני שנפרדים, הסוף קרב כבר, חשים את הקרבה בעוד שעה קרובה, שלא שוכחים בין ידידים. ולכן שהמסך ירד, אנחנו ניפרד עד הפעם הבאה, רק עד הפעם הבאה. ולכן שהמסך ירד, אנחנו ניפרד עד הפעם הבאה.
ברצוני להודות על הערב הנפלא לכם כוכבי הערב, בוגרי מחזור כ"ז הנהדרים. מגיע להם. למחנכת רינה שטרחה איפה רינה? למחנכת רינה שטרחה, דאגה ועבדה ללא לאות. הערב כתב את הפירות. לצוות משפחת בית ספר סלומון, המורים, העובדים שסייעו להצלחת הערב. למורה חנה דור שעיצבה את המופע, אנחנו מחכים לראות אותך לידינו. היא היום עריקה מבית החולים, היא באה במיוחד להיות עמנו. אנחנו קוראים לך לכאן, בבקשה. החלמה מהירה. לחגית שכה עזרה והושיטה יד. בשעות אחר הצהריים והערב. למורה שלום, אנחנו רוצים לראות אותך כאן לידינו. אשר לא חסך מכישוריו, ממרצו ומזמנו, לסייע לנו בכל ליבו ונפשו. למורה אביטל ולאימהות לידה. איפה המורה אביטל? שעיצבו את התפאורה והכינו אביזרים למופע. הברכה והתודה לאתי פולישוק, אתי פולישוק, המתנדבת הקבועה של בית ספרנו, אמא של איתי מכיתה ד', על הריקוד, ריקוד הרוק, על הקלטות דודו שקד, שהוא סתם ידיד טוב לכולנו, הלוואי וירבו כמותו. תודה רבה לוועד ההורים של כיתות ו' שכה טרח לוועד ההורים של כיתות ו' שכה טרח מאחורי הקלעים יומם וליל באהבה וללא לאות להצלחת ערב זה. יישר כוחכם. לכל האימהות והאבות המתנדבים תמיד, זר תודות וברכות. חיה, אימא של עופר ניסנבוים, משפחת יעקב בהרכבה המלא, ההורים של גיל, סורלה, אימא של דנית, שרה לאימא של גיא טננבאום, אימא של סגי מתתיהו, אימא של עמית בלק, אפרים שמשי, אביו של אור,
ועוד ועוד ועוד. לבלה המנגנת שלנו, לדינה המזכירה, שהשתדלה מאוד לסייע להצלחת המסיבה למרות העבודה הרבה בסוף השנה. ליעקב מנהל המשק שלנו, האחראי והנאמן, ולידו צוות דואג ומסור, רפי, יונה, לאה שפרשה ורותי. ולכל מי שאולי שכחתי אותו, איתו הסליחה, וגם לא תודה מקרב לב. זה לא אמרתי. תודה רבה. ולשירת התקווה, הקהל מתבקש לקום על רגליו. סליחה, עוד דקה, טעיתי במשהו. שירי ועופר, עופר ושירי. שירי מוכנה? לרינה היקרה, קבלי נשי ממחזור כ"ז, הצלחה בדרכך החדשה. רק מילה אחת קטנה נרצה להוסיף. תודה. היא מילה כה קצרה, אך היא נובעת מכל הלב והנשמה. באהבה, כיתה ראשונה וכיתה שנייה. תודה רבה לכולם, ולבקשת ועד הורי הכיתה נתבקשתי לפתוח את המתנה כדי שכולכם תראו. אז הרשו לי רק שנייה. לנירה המנהלת נישא צרור ברכות. נפרדים אנו ממך היום עם מעט חששות, וזאת כי היית לנו כאם, מורה ומחנכת. דאגת לנו, עזרת, הדרכת והיטבת כמנהלת. רק שנתיים אנו במחיצתך, וכבר הספקנו לראות ולהרגיש את מרצתך. מחזור כ"ז מודה לך ביושר כוח, מי ייתן ותמשיכי באותה הרוח. באהבה, מחזור כ"ז.
לפני שנסיים, עבדה לנו שקית עם מצלמה ועם כסף. האם מישהו מהקהל מצא אותה במקרה? לקום על רגליו. ולעמוד דום עם פה סגור שם בסוף. ונשלם הטקס והחגיגה. ערב טוב לכולם ולהתראות בשמחות. אנחנו מבקשים מהאבות לשנס מותניים, לעזור לנו לסדר כאן, ואנחנו יוצאים עם הבוגרים לספורטן. נא לדאוג לאסוף את הפרחים שלנו בסוף הערב בסביבות השעה 2 בלילה. בזהירות, רגע. בהצלחה תלמידים יקרים. אני כה נרגשת ונרעשת עם תום המופע היפה הזה, בסיומו של מחזור כ"ז של בית ספרנו, ואיחולי הלבביים לכל התלמידים, להורים ולמורים, רוב נחת והצלחה רבה בדרכם החדשה. עלו והצליחו. אני רוצה לאחל לכל הבוגרים הצלחה בדרכם החדשה, הרבה כל טוב ויישר כוחם, ותודה לכולם, ובהוקרה ושנתראה בעוד כמה שנים. לפי דעתי היה 10, מופע 10, פשוט 10. שתי הכיתות היו נהדרות, והיה ממש אחלה, על הכיפאק. ונהנינו מאוד לעשות את הטקס לפני ההורים, התלמידים וכל השאר. למחזור כ"ז באהבה מענת ומירב. גם אני רוצה. שכל הכיתה שלי שלווה וחי בימה שנייה שהצליחו בלימודים. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני מאחל לכל התלמידים שהיה מופע שלהם יפה, מהנה, שיצליחו בדרכם ויעלו ויצליחו. אמן ואמן. כיפאק למחזור כ"ז! תודה רבה לצלם. תודה רבה לצלם, אבל יש גם תמונה בזה.
מה אני אומר? כל הכבוד. 10 היו נהדרים, מעולים. בית ספר סלומון מספר 1. אין לי יותר. ותודה רבה לשלום, שעשה עבודה נפלאה לכל כולם עבדו, נרגזת. תודה רבה. גם תודה רבה לצלמים והמכשירנים וכל אלה שעבדו מרצון טוב. תודה רבה לכם. תדבר גם כמה מילים. חגית, גם עזרה. וחגית, בואי. מחזור כ"ז, הייתם נהדרים, לא רק בטקס, במשך כל השנה אהבתי אתכם ואני אוהבת אתכם ואני אוהב אתכם תמיד. עלו והצליחו. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות. ילדים בחופשה ישחקו תופסת בין הבית לבין השדות. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. בשנה הבאה נפרוס כפות ידיים מול האור הניגר הלבן. ענפה לבנה תפרוס פה כנפיים והשמש תזרח בתוכן. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה הבאה. לה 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 קום וצא מזה, קום וזהו זה.